על שוגה-פן. אם אתם מזהים, הנה, יש שם פיצוץ. לברק. לברק או טרחון? מנהל על שוגה-פן. או שזה אריאן? אריאן קטן? הופ. אריאן קטן משתולל על שוגה-פן, חבר'ה. איזה חתיך אתה. התפוצץ עליו. על השוגה-פן. שוגה-פן שוקע. תראו איזה יופי. טיל של דג. כמובן נשחרר גם אותך. חתיך. חברים, בוקר טוב. עוד חתיך של אריאן. תראו איזה חתיכה. נשחרר גם אותו כמובן. אריאן שננעל עכשיו על שוגה-פן S95, ממש התפוצץ עליו. אחלה תקיפה. אז כלקח מפעמים קודמות נכנסתי קצת יותר עמוק לתוך המים, כדי שהוא לא יקבל את החול בזימים, ושיהיה לו יום טוב. ביי. דג יפה. שוחרר בהצלחה. בוקר טוב חברים. נסכם ככה את היום של הדייג. לגבי השאלה של ירח מלא, גיוס ושפל. אז היום ככה הגעתי באור ראשון בשעה 6 בבוקר. הים היה בשיא השפל. ירח מלא כמובן. והשאלה אם היו דגים. אז היה קצת משחקי אולטרלייט, היה אוטוטים קטנים, היה תקיפות של עוד איזה כמה דגים שלא ננעלו, ובסוף בשעה 8:15 בערך ננעלתי על אריאן, מכובד, לא קטן מדי, לא גדול מדי, כמובן אריאן ששוחרר. אז כן, אפשר לסכם שבירח מלא ושפל שהופך לאט לאט לגיאות בשעה 8, למרות ששיא הגיוס זה בשעה 11-12, אז כן יש דייג. אני יכול להגיד שעל ריף, שעמדתי על ריף היום בבוקר, לא היה שום דבר. אחרי זמן מה ויתרתי, ירדתי לחוף והתוצאות לא יכלו להגיע. אז שיהיה לכולם חג שמח, הרבה דגים.